מתי אפשר להביא עובדים? אנחנו ישראלים, אנחנו אוהבים שעובדים בשבילנו. בסדר, אנחנו ישר רוצים להכניס עובדים וכו'. בשלבים הראשונים של העסק אתם חייבים לחוות אותו, לטעום אותו, לראות אותו, באמת להיות חלק מהדבר הזה. יחד עם זאת, אני לא בא להמליץ לכם מנטלית, אני בא לתת לכם בעצם את הנוסחה הפיננסית שראיתי לנכון עם אלפי עסקים שעבדנו, שהיא התצורה הטובה ביותר. דיברנו על רווח תפעולי, יכול להיות שלרובכם אין הוצאות מימוניות, זה שאחרי שאתם עושים את הבוקר טוב, בוקר טוב, זה אתם מזינים את ההוצאות שלכם, שאתם יודעים שאתם חייבים אותו, התלוש משכורת שלכם נקרא לזה, פלוס בלת"מים, 10%, פלוס השקעות אישיות של 10% נוספים. אחרי הרווח המימוני אני מוציא בעצם את התשלום הזה, אז אני יכול להפנות את הכסף שלי לבניית סיסטם בעצם של משכורות לעובדים. חלק מכם בתחילת דרכם והם יעבדו בעבודה במקביל. מדהים, אתם יכולים להוסיף את זה לתוך הרווח התפעולי שלכם, שתדעו. המימוני שלכם, אתם יכולים להוסיף אותו לפה. ואז אתם מוציאים את זה בעצם את ההוצאות שלכם, ומתוך המשכורות לעובדים, אתם יכולים לקבוע שנייה מה הכי חשוב לכם בתוך העסק. אני אישית ממליץ על הפער שנוצר, לקחת 40% בערך לבניית הסיסטמים, יכול להיות לקחת קמפיינר פנימי, או מנהל פיננסי שיעשה לכם חישובים פיננסיים, או להביא עובד בשירות לקוחות, להתחיל ולססטם בעצם את העסק. כל שאר הכסף לקידום של החברה, לסגירת שיתופי פעולה, לשיווק שותפים, בעצם למחזר את הכספים בחזרה, כמו שדיברנו עליו בשיעור על התזרים וההסבר, ולהתחיל ולהניע בעצם את החוד החנית. שהמטרה העיקרית היא בסוף, שאתם בחוד החנית, יש לכם סיסטם מלא, ואתם בסופו של דבר יכולים ללכת ולגשת ולהביא עוד עסקאות.